פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השבוע אנחנו ניכנס כבר סוף סוף לחודש אלול. אלול זה החודש הכי שמח שיש. חושבים שהאדר זה הכי שמח שיש, אבל אלול זה הקרבה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא. אני לדודי ודודי לי, אנחנו מתקרבים לקדוש ברוך הוא פנים אל פנים, כחתן על כלה. וירסתיך לי לעולם, וירסתיך לי בצדק ומשפט, בחסד וברחמים, וירסתיך לי באמונה וידעת את השם, ואיזה פלא גדול אנחנו זוכים. זה חודש אלול, אנחנו גם כן בשבת הקרובה, נקרא פרשת שופטים, זו פרשה שהיא כולה עסוקה במשפט, ואתה שואל למה זה מופיע באמצע ספר דברים. אז יש לזה כמה סיבות. פרשת עקב ואתחנן עוסקים בירושת הארץ. פרשת ראה במרכזיותה של ירושלים. פרשת שופטים עסוקה כולה בדיני כלל עם ישראל. מתחיל בדיני שופטים, שופטים ושוטרים. מה שיש שופטים ושוטרים, שהיה לנו שופטים ושוטרים בחוץ לארץ, זה היה לא ממש כפי ההלכה, זה שליחותה או כעבדינן. קיבלנו סמכות מסוימת, אבל זה לא כתקנה. המשפט באמת לא היה בידינו. דיני מלך זה רק בארץ ישראל. דיני נביא זה רק בארץ ישראל. ערי מקלט, שבהם מחזירים למוטב את אלה שהרגו בשגגה, זה רק בארץ ישראל. כל ההלכות שמופיעות בפרשיות, בפרשת שופטים, זה כשיש לך עם מסודר ודיני מלוכה, וכמי ממנה את השופטים? הציבור ממנה את השופטים, הוא ממנה את המלך, הוא דיני נביא, כל הדברים האלה הם שייכים כשיש ציבור. אבל יש גם הלכה שאומרת, פסוק שאומר, צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. זאת אומרת, כיבוש ארץ ישראל מותנה במערכת משפט מתוקנת. הדבר הזה חוזר על עצמו לא רק פה, חוזר על עצמו בהרבה מאוד מקומות בתורה, בדברי נביאים, כמעט בכל מקום שתחפשו תמצאו את זה. ירושת הארץ היא תלויה במערכת משפט מתוקנת. ולכן בתפילת 18 אנחנו מזכירים את השיבה שופטינו כבראשונה ויועצינו כבתחילה. איפה זה מוזכר? זה מוזכר אחרי קיבוץ גלויות. למה? כי זה חלק בסיסי, בסיסי, בסיסי בישוב ארץ ישראל. אם אין מערכת משפט מסודרת, אנחנו לא יכולים לרשת את הארץ. צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ. אני רוצה להראות לכם, יש פה בידי ספר, נקרא רזי המשפט. יצא בכל של חושן משפט בעיניו, על שם הרב רזיאל שבח, השם מקום דמו. אז בהקדמה הם הביאו כמה וכמה פסוקים שעוסקים בקשר שבין מערכת המשפט לבין ירושת ארץ ישראל. אז אחד, זה כמובן מופיע בתחילת ספר ישעיהו, שם ישעיהו הנביא אומר להם, אתם לא שופטים דיני יתום, גר, יתום ואלמנה, אתם עושים משפט רק לעשירים, העשירים זוכים למשפט צדק. החלשים, העניים, הגר, יתום ואלמנה, המשפטים שלהם אתם לא מטפלים בהם. אם יבוא איזה גר, יתום ואלמנה, יתבע איזה עשיר, אתם לא תטפלו בו, אתם רוצים יחסים טובים עם אותו עשיר. יתבע איזה שר, שרייך סוררים, חברי גנבים, כולו אוהב שוחד, רודף שלמונים, אלמנה ישפוט, לא ישפוטו. זה, על זה נחרבה ירושלים. לכן הוא אומר להם, אתם רוצים באמת, לימדו היטב, דירשו משפט,
אשרו חמוץ, הכוונה, מי שחמסו אותו, שפטו יתום, ריבו אלמנה, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. זה הפסוק, זה הפסוק שאומר ישעיהו הנביא לעם ישראל, אם אתם רוצים באמת שתהיה לכם גאולה, זה מה שצריך לעשות. אותו דבר אומר ירמיהו. שוטטו בחוצות ירושלים, יראו נא ודעו, בקשו ברחובותיה, אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה ואסלח לה. אומר הקדוש ברוך הוא, ביד ירמיהו הנביא, אם היה משפט צדק בירושלים, אם היה משפט צדק בירושלים, לא הייתה נחרבת. שוטטו בחוצות ירושלים, וראו נא ודעו, בקשו ברחובותיהם, תמצאו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה ואסלח לה. עד כדי כך, כן? ולכן הפסוק הזה שאומר, מתי זוכים להשראת שכינה בישראל, כשיש צדק ומשפט, תשימו לו לפסוק שלא אומרים אותו בהנחת תפילים, וירסתיך לי לעולם, וירסתיך לי בצדק ומשפט, בחסד אומר, הטבעת הקידושים, של הקידושים שיש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, מה זה? צדק ומשפט, חסד ורחמים. לכן, וירסתיך לי באמונה, ודעת את השם, לכן המשפט, ציון במשפט ייפדה, ושווה בצדקה. לכן כתוב על דוד המלך, ואי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. למה? כי זה מה שמבססת במלכות בדוד. משפטי הצדק. יש גם פסוק אומר, נקרא לכם אותו, לכן יחכה השם לכוננכם, ולכן ירום לרחמכם, כי אלוהם משפט השם. אשרי כל חוק אלו. אז הגמרא אומרת, מה זה אשרי כל חוק אלו? אשרי כל מי שמחכה למשפט של הקדוש ברוך הוא שיהיה בעם ישראל. אומרת הגמרא, אשרי כל חוק אלו, אלה שמחכים למערכת המשפט שתהיה מתוקנת כדבעי, הם למדבב צדיקים. לא, בגימטריה למדבב. אז הפשט של הפסוק, מה זה למדבב צדיקים? אלה שמחכים שהמשפט יהיה מתוקן כמשפט הקדוש ברוך הוא. אז נחזור לפה, זה מה שקראנו פה בפרשה, צדק צדק תרדוף, למה? למען תחיה וירשת את הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך. אנחנו מזכירים את הדבר הזה מכיוון שהדבר הזה הוא מאוד מאוד יסודי, זה התפקיד שלנו, ולכן אחד הדברים שהיה בחורבן ירושלים בזמן בית ראשון, היה כשעם ישראל לא משחרר את העבדים, לא שומר על המשפט, איך שיצאו מצרים, למדו הלכות עבדים, נכון? לשחרר עבדים בשנה, שנה אחרי ששנים יעבוד. כשהם לא שחררו את העבדים, בא צר עליהם נבוכדנצר. כשהם שחררו את העבדים, נבוכדנצר עוזב את ירושלים. כשהם מחזירים את העבדים, חוזר נבוכדנצר וצר על ירושלים. הם רואים בעיניים שברגע שהם לא עושים את המשפט של האנשים החלשים, העבד, מי יתבע את דינו? מי ילחם, מי יריב את ריבו? אם אתם האליטות, כל החלשים של צדקיהו, כל השרים של צדקיהו, כל עשירי ירושלים, לא דואגים לחלשים, אז נחרב את ירושלים. וזה הדבר שהוא דבר מאוד חמור. יש עוד הלכה, מופיעה כאן בפרשה, לא תחוס, נאמר לגבי רוצח, לא תחוס עיניך עליו, וביארת דם ענקי מישראל וטוב לך. אומר את המביא רש"י בשם הספרי, מה זה לא תחוס עיניך? כשיש רוצח, הלכה היא שרוצח צריך לשלם בחייו. הוא הרג נפש, משלם בחייו, נכון? אז למה אמרה תורה לא תחוס עיניך? שלא תאמר, הראשון כבר נהרג. למה אנחנו הרוגים את זה, ונמצאו שני ישראלים הרוגים? שאלה טובה, בא אדם אומר, כבר מלא, הראשון כבר נהרג. אז הוא מבקס סליחה, והוא מתנצל, והוא מוכן לשלם פיצויים, הוא מוכן לשלם כופר. למה אתה תהרוג גם את הרוצח הזה?
כן? אז אומרת התורה, בירת הרע מקרבך. אם תשאיר את הרוצח הזה, אתה מעודד רשעים אחרים, שיקחו נשק וילסתמו את הבריות. ולכן יש מצווה, כי הרחמים האלה, שמרחמים הם הרס העולם. ממש כך. כך אומר הרמב"ן כאן, לפסוק הזה, כי הרחמנות על רוצחים שפיכות דמים מידי הרוצחים ומידי אחרים המתפרצים. ולכן מלך במשפט יעמיד ארץ. אסור לרחם על רוצחים. ואני אומר את ההלכה הזאת כי אנחנו במדינת ישראל צריכים ללמוד לתקן את הנושא הזה. כמה וכמה פעמים מדינת ישראל שחררה רוצחים. ושילמנו על זה בחיים של אנשים. עצם זה שאתה משחרר רוצחים, למשל בעסקת שליט, שחררו רוצחים, וכל הביאו את כל המומחים, החכמים, הגדולים, הנבונים, אמרו, לא, לא יקרה מזה נזק, הכל יהיה בסדר, לא, הכל יהיה בסדר. וזאת הלכה מפורשת, שאסור לשחרר רוצחים. התורה אומרת, לא תיקר כופר נפש, כופר נפש רוצח, אשר הוא רשע למות. ובסוף, שלושת הנערים שילמו בחיים שלהם על העסקת שליט, ועוד כמה וכמה, השוטר הזה שנהרג בדרך לחברון. כל כך הרבה אנשים, מזרחי, כל כך הרבה אנשים שילמו בחיים שלהם. למה? כי לא שמענו מה שהתורה אומרת. התורה אומרת, הרחמים שלך, אתה מרחם על גלעד שליט, זה אכזריות. ריחמת על אחד, הרגת, עשית כמה וכמה משפחות אבלות, וזה לא פעם ראשונה, גם בעסקת ג'יבריל, אותו דבר, שחררו רוצחים, בסוף שילמנו עשרות שילמו בחיים שלהם. בעסקת טננבום, אחד, סוחר סמים, לא יודע מה בדיוק הוא היה, שחררו בשלו מחבלים, בסוף שילמו על זה בחיים. אתה מרחם, אתה משלם בחיים. אומרת התורה, לא תחוס עיניך עליו. הרחמים האלה, עכשיו אתה מרחם, בסוף אתה משלם דבר חמור. דבר מעניין, אומר הרמב"ן, תשים לב, יש עוד מקומות שהתורה מזהירה, למשל, על מסית. התורה מזהירה גם כן. למה התורה מזהירה על מסית? ולא תחוס עיניך עליו, ולא תחמול, ולא תחסה עליו, כי מסית לא רצח. מסית רק דיבר. לכן אומרים תמיד, מילים יכולות להרוג, נכון? הנה, זו הדוגמה. או למשל, עדים זוממים. עדים זוממים, לא קרה כלום. הם באו להעיד על מישהו שהוא רצח, בשקר. ותפסנו אותם רגע לפני שהרגנו אותו, אז אף אחד לא מת, אז למה אתה הרוג אותם? אומרת, אתה לא תחוס עיניך. אם אתה לא תעניש את עדי השקר, נרסה המדינה. אם האדם יכול לדעת שהוא מעיד שקר, הלך, הלך, לא הלך, לא הלך, מה שנקרא שיטת מצליח, התוצאה היא חורבן. פעם תפסת, פעם לא תתפוס, כל העולם מתמלא הפקרות. התורה אמרה, תיזהר לא לחוס על עדים זוממים. אותו דבר, על נביא שקר כתוב, לא תגור ממנו. למה לא תגור ממנו? נביא שקר זה לא סתם ליצן ש... נביא שקר הוא יכול גם להגיד לך דברים אמיתיים. יבוא, יש כאלה, יודעים לומר דברים אמיתיים. קורת בקפה, בדולח, כל מיני קוראים בכוכבים. פעם טועים, פעם הם קוראים נכון, פעם זה פעם. למדו הלכות נביא שקר כאן בפרשה, נכון? אומרת התורה, תיזהר. למה תיזהר? כי אתה לא לפחד ממנו, הוא יקלל אותך. אני אומר לכם מניסיון כמה פעמים, שניסינו לעצור כל מיני... אנשים רעים שהתהדרו באי צטלה של רבנים, צדיקים, מקובלים, שעשו דברים שלא יעשו. אנשים פחדו מהם, שהם יקללו אותם. אומרת התורה, מכשפה לא תחיה. אל תפחד מהכישופים שלה. אל תפחד מנביא שקר שיקלל אותך. לא תגור ממנו. אם יש אדם שהוא רע, אל תפחד מהכוחות הרוחניים שלו, כי כל הכוחות הרוחניים שלו זה הבל. הטוב שאתה עושה, יבטל את כל הקליפות שלו. אני אומר את הדברים האלה, כי לצערנו כמה וכמה פעמים התקלנו בדברים האלה.
אנחנו נדבר היום על כמה וכמה הלכות שקשורות לדיני ממונות שכולם נתקלים איתם, קוראים לכל אחד ואחד מאיתנו. מה שנספיק, נספיק. אני רוצה להזכיר הלכה מאוד חשובה. יש הלכה שאומרת בשולחן ערוך, ורודף שהיה רודף אחר רודף להציל ושבר כלים, בין של נרדף, בין של כל אדם אחר פטור. זאת אומרת, יש אחד רוצח, כן? והוא רוצח, הרוצח הזה מנסה להרוג את פלוני. ומישהו בא להציל את הפלוני מידי הרוצח. חייל, שוטר, סתם אזרח, שהמטרה שלו המטרה להציל, כן? המטרה שלו הייתה להציל. ובדרך עשה טעות, שבר כלים, בן של נרדף, בן של כל אדם, פטור, אומרת הגמרא. ולא מן הדין, שאם אי אתה אומר כן, אין לך אדם שמציל את חברו מן הרודף. אם אתה לא תגן על המגינים, אין לך אדם שמציל את עצמו מן הרודף. למה אני אומר את זה? היה כעת סיפור שחיילים ירו על מישהו, נגיד היה את הסיפור של אייד. חשבו שהוא מחבל, הסתבר שלא. אם אתה תאשים אותם, אין לך אדם שמציל את, מציל אחרים מן הרודף. אין לך אדם שזה. הוא עשה את תפקידו. הוא הלך להציל. הייתה טעות בזיהוי. חשבו שהוא מחבל, התברר שהוא לא מחבל. אם אתה תאשים אותו, תכניס אותו לכלא, מי ילחם? מי ילחם? תראו כמה חכמים היו חכמים. צריכים כל שרי הממשלה, כל מפקדי הצבא, ללמוד את ההלכות האלה, לדעת, יש חוכמה אדירה, מקסימה, מדהימה בעם ישראל. מדהימה, מדהימה. וצריך ליישם אותה במדינת ישראל. למה נקראת מדינת ישראל? בגלל שזאת מדינה שיש לה את החוכמה הנפלאה הזאת, וצריך ליישם אותה בתוכנו. יש, אנחנו בפרשה מזכירים דיני שופטים, מזכירים מיד אחרי זה את שום תשים עליך מלך. למה זה? יש בהלכה מושג שנקרא דיני מלך. כולנו מכירים את ההלכה שנאמרה אצל דוד המלך, מלך פורץ לו גדר ואין ממכין בידו. מה זה הדבר הזה? מה פירוש המושג? מה זה פורץ לו גדר? זה גם הלכה ממשית וגם הלכה עם משל. מלך רוצה לעשות כביש. כביש מיז כביש 6, כן? המלכות רוצה לעשות כביש. או עכשיו עושים פה בכניסה לירושלים, מרחיבים את הכבישים לירושלים, תבוא עליהם ברכת עולם. כן? זה הכנה לבניין, זה חלק מבניין ירושלים. חלק מהנבואות, סולו סולו פנו דרך, הרילו ומחשב מדרך עמי. זה נבואה של ישעיהו הנביא. אלה שעושים את הכביש, לוקחים חלק מגינות פרטיות. עכשיו ראיתי, עושים פה ברחוב כנפי נשרים, לוקחים גינות פרטיות של אנשים, חוצים להם את הגינה, עושים שם רכבת קלה. ראיתי אותו דבר, עשו גם כן בכניסה לירושלים מכיוון השומרון. כן? דרך חיזמה. יש שם גם כן רחוב, איך קוראים לי, לא זוכר, ששת הימים אני חושב. הם הרחיבו, לקחו את הגינות הפרטיות ועשו שם כביש. מותר או אסור? אומרת ההלכה, מותר למלך לקחת רכוש פרטי של בן אדם. מותר לו לפרוץ דרך, מלך פורץ גדר ואין למחים בידו. יגיד בן אדם, סליחה, זה רכוש פרטי שלי, מה אתה לוקח אותו? מה אתה לוקח? מי שיכול לקחת? גזל, גנבת, לקחת לי, הפרעת לי, אתה נכנס לכל מיני... לא, ההלכה היא שלמלך מותר לפרוץ גדר, לקחת רכוש פרטי של בן אדם, כדי שיהיה טובת הציבור. זה ההלכה. וזה נקרא דינא דמלכותא. זה הסמכות של המלך. למלך יש רשות
לקחת דברים גם שלא מן הדין, להפקיע קרקעות, כדי להפקיע קרקעות, לקחת כנסות, נסעת יותר מהמהירות המותרת, כנס, למה אתה לוקח לי? מי רשך לקחת לי? זה הכסף שלי, עבדתי עליו, עבדת עליו, המלך גזר שמי שנוסע במהירות, משלם כנס, זה לטובתך? אם לא יהיה, הפקרות תהיה. לעומת זאת, כאשר אחאב הולך ולוקח את הכרם של נבות הישראלי, למה זה דבר שאסור? אז כבר אמרו תוספות, למה הדבר הזה אסור? כי הוא לא לקח את זה לצורך הציבור. למי הוא לוקח את זה? לצורך עצמו הוא לוקח את זה. הוא רוצה שיהיה לו גינה, שיהיה לו ענבים, שיהיה לו יין טוב. לא בשביל זה קיבלת רשות להפקיע קרקעות. אם היית מפקיע את זה כדין, לא היית צריך להעמיד שופטים. איזבל לא ידע את זה. איזבל באה ממלכות צידונים. אצלה צריך ל... למה? אם זה היה אמיתי, מותר לך. האופן שבו אתה לוקח לעצמי, זה אסור לך. ויש הרבה הלכות שקשורות לדין ידי מלכותה. יש דברים שמותר, יש דברים שאסור. זה נושא בפני עצמו, כבר נתנו לזה פעם שיעור. אבל יש אחת הדוגמאות שכל אחד מאיתנו יכול להתקל בזה. זה אם אדם מסתכל במטבעות שיש לו בכיס ומוצא לפעמים מטבע מזויף. מי קבע שהמטבע הזה שווה 10 שקל וזה לא שווה 10 שקל? זה, המטבע הרי לא שווה את הערך של המחיר שלו. המדינה קבע, נכון? היא קבע את הערך והיא קבע ואומרת לך זה שווה, זה לא שווה. נכון? למה מזויף לא שווה? כי לא המדינה עשתה אותו, הוא גם נראה אותו דבר, אבל לא. הדין אומר שאם אדם קיבל 10 שקל מזויפות ממישהו, ויש לו הזכרת בכיס, הוא לא יכול לקחת, הוא אומר, אני רימו אותי, אני רואה מאחרים. אין דבר כזה. אין דבר כזה שרימו אותך את התרמי האחרים. כך כותב הרמה, בסימן רשלמד בית סעיף י' ח', מי שמחר לחברו טבעת בחזקת זהב, ואחר כך שברו הלוקח, ונמצא שהוא בדיל, חייב להחזיר מהותיו, אף על גם שגם המוכר נתענה בו. זאת אומרת, המוכר קיבל את זה בחזקת שזה זהב, הסתבר שזה בדיל, אז הוא אומר, מה אתה רוצה? רימו אותי. זה שרימו אותך, זה לא מתיר לך לרמות אחרים. זה שרימו אותך, נתנו לך מטבע מזויף, לא מתיר לך להעביר אותו הלאה. לא מתיר לך. אז פעם אחת שאלה אותי אישה אחת, היא אומרת לי, אני יושבת בקופה, אני לא בעל הבית, בעל הבית זה מישהו אחר. אומר, פעם אחת קיבלתי מטבע, שטר מזויף של 200 שקל, אמר לי, טוב, תנה לי אותו, אני אטפל בו. פעם קיבלתי מטבע של 10 שקל, אמר, תעביר אותו הלאה. שאתה לא מה עשית? היא אומרת, לקחתי מכיסי ונתתי. אמרת, עשית בשכל. אסור לך להעביר אותו הלאה. גם אם בעל הבית אומר לך, אסור לך. כי את גונבת. אין שליח לדבר עבירה. ואם הוא יכריח אותך, תתפטרי. תתביעי אותו למשפט. לא יודע מה תעשי. אין שום היתר בעולם שאם רימו אותך שתרמי אנשים אחרים. זה שרימה, יש להם את עונשו. לך אסור לרמות. למרות שכל הדינים האלה שזה נקרא, זה שווה ולא שווה, זה לא באמת מעיקר הדין. זה לא כמו הדוגמה שהביאה רמה על טבעת, שהייתה בדיל ומצופה זהב ורימו אותה, זה מטבע. אותו דבר, יש הלכות לגבי מטבע, מי שמזייף מטבעות, דינו חמור מאוד. למה? כמעט, זה דין ידי מלכותה. אתן לכם עוד דוגמה לדין ידי מלכותה, שצריך הרבה זהירות איתו. יש היום הרבה קניות דרך אינטרנט, כן? אדם קונה במה שקונה, קונה ברשת. אז חלק מהכללים של קנייה ברשת שמותר לך להחזיר. אתה לוקח, השתמשת, כן? לא מתאים לך, אתה חשבת שזה ככה, הסתבר שזה ככה, כי לא ראית את זה בחוש, ראית את זה רק בתמונה וכו'. אז ההלכה, החוק אומר שאדם יכול להחזיר. באמת על פי הלכה, דבר כזה לא נכון. לא תמיד אדם יכול להחזיר את מה שהוא קנה. יש גדרים בהלכה, מתי אדם יכול להחזיר, מתי הוא לא יכול להחזיר, כן? אבל אין הלכה שאומרת 14 יום.
החוק אומר 14 יום. למה החוק אומר 14 יום? תקנת המדינה. המדינה זה תקנת הציבור, כדי שיתפתח המסחר המקוון, קבעו 14 יום. אז באמת על פי הלכה, מותר לך להחזיר, למרות שעל פי, על פי הלכה זה משהו אחר. למה? אומר השולחן ערוך, כל הנושא ונותן סתם על מנהג המדינה הוא סומך. כך נאמר שוב בסימן ר' למד ב', הלכות מקח וממכר, שאדם קונה ומוכר, מוכר על פי מנהג המדינה. עכשיו, שמעתי שיש כאלה שעושים רעיון. אישה רוצה ללכת לחתונה, מזמינה ברשת איזו סמלה יפה, כן? הולכת לחתונה עם הסמלה היפה, תוך 14 יום, הורסת אותה, מחזירה לחברה, אומרת, לא מצא חן בעיניי. מותר או אסור? לכאורה על פי החוקים, מותר. אבל יש כלל שאומר, ועשית הישר והטוב. התורה אומרת, גם בפרשה הקודמת, מוסר פעמיים לפחות, ועשית ישר. לא, אל תעשה איש כלל ישר בעיניו. יש פסוק אומר, יש דרך ישר לפני איש, ואחריתה דרכי מוות. כך אומר הפסוק במשלי. יש מצווה על אדם להיות ישר. גם אם אתה הולך לכל פי ההלכה, בסוף אתה לא ישר. הרי בשביל מה עשו את החוק הזה? כדי שתשתמש ותחזיר? לא. כדי שאם הזמנת, וזה לא היה מה שהזמנת, וזה יצא משהו אחר, אז אתה יכול להחזיר את זה. לא כדי שתרמה. לא בשביל זה הדברים נועדו. אדם יכול להיות, זה נקרא נבל ברשות התורה. נבל ברשות התורה. אם אדם משתמש בחוקי התורה כדי לרמות, זה רמאות. היה פעם מעשה, אני זוכר ששמעתי אותו מאבא. הוא סיפר מעשה היה, אומר, היה אדם אחד שהם פסקו לו שצריך לתת גט. לא, לא, זה לא היה מתאים, והוא לא רצה לתת גט. הוא היה תמיד חכם, למד הרבה ספרים. מה זה תמיד חכם? יודע ספרים הכוונה. וקבעו לו שישים אותו מעשר לבית סוהר. עד שיתן גט. הוא לא בא לבית סוהר, לא מצא חן בעיניו לבית סוהר. אמר לסוהרים, אני מוכן לתת גט. תקבעו, תודיע לדיינים. אמר לדיינים, הוא מוכן לתת גט. בא לבית הדין, ונותן את הגט לאישה. ואומר לסוהרים, אני משוחרר, אמרו לו, אתה משוחרר. אחרי שאומרים, אתה משוחרר, הוא אומר לדיינים, רק תדעו לכם, אני לפני שאת הגט מסרתי, אספתי שלושה חברים שלי, הודעתי להם שזה גט פסול, וזה גט מעושה, והגט לא קשר, ואני מבטל אותו. מבטל אותו. טוב. הנה, נתן גט, הנה משוחרר, והיא לא משוחררת באמת. אז סיפר רבא ואמר לשוטרים, תחזיקו אותו עוד 5 דקות, אל תשחררו אותו, 5 דקות תשאירו אותו. טוב? אמרו לו, בסדר, כבוד הרב. קורא הרב לאישה, אומר לה, עכשיו תפתחי פה תיק, הנה המזכיר, תפתחי תיק לתביעת מזונות, 100,000 שקל בחודש. סכום עצום. טוב, היא פותחת תיק, על פי הלכה, הדבר כזה אסור לעשות. למה? כתוב שהדיינים לא יכולים להיות עורכי דין של הצדדים. תת להם עצות. אבל הרב עשה את זה. ותביעה סכום עצום. טוב, הוא אומר, אומרים לו, תשמע, יש דיון, אשתך תביעה מזונות, הנה אישה תיכנסי, הנה הבעל תיכנס, יש פה תביעת מזונות. כמה התובעת? 100,000 שקל. מה אתה אומר? אין לי. 100,000 שקל, כל חודש שלם מזונות. מה פתאום 1,000 שקל? מי משלם 1,000 שקל? שלום, נגמר הדיון, צא החוצה. הוא כעס, התרגז, מה זה דבר כזה? איך עושים דבר כזה? הלך לרב אלישיב. עליו השלום. אמר, מה זה? חייבו אותי, 100,000 שקל, נתנו עצה לאישה, איך עושים דבר כזה? נגד הדין, נגד הלכה, נגד שולחן ערוך פה, נגד שולחן ערוך, נגד הרמב״ם, נגד הראשונים, נגד הראש, נגד הרמב״ם. כתב ספר שלם, אמר, זה לא בסדר. אמר לו הרב אלישיב, מי עשה את זה? אמר לו הרב אליהו. הרב אליהו, אני מכיר אותו, הוא צדיק, ישר, מעולם לא נמצא בו עוולה. הרב אלישיב, קרא לרב, לאבא שיבוא. אמר לו, כך וכך היה. אמר, כך וכך היה. אמר, למה עשית ככה? אמר, אני אספר לך מה היה. הוא בא, נתן גט וביטל את הגט. אז כתוב בהלכה, מי שעושה שלא כהוגן, עושים איתו שלא כהוגן. הוא עשה שלא כהוגן. איך לא עשית כהוגן?
הוא בא לרמות את האישה, להשאיר אותה בהגינות שלה, בהגינות שלה. איפה, מה, השתמש בתורה בשביל לעשות עוול, נבל ברשות התורה? אנחנו מצווים להציל השוק מיד עושקו. ולכן עשינו ככה, שישלם כל חודש 100,000 שקל, ונראה כמה זמן הוא התעקש עם הגט שלו. טוב, כמה זמן אדם יכול לעשות את זה? חודש, חודשיים, בסוף יקלו את הבית, יקלו את הדירה, יקלו את כל הרכוש שלו. אז בא ושחרר אותה מהגינותה. למה זה? כי התורה אומרת, ועשית הישר והטוב. ואומר הרמב"ן, הגמרא נתנה כמה דוגמאות. מה זה, למען תלך בדרך טובים? אתה לא יכול לקחת את ההלכות של התורה בשביל ללכת לעשות איתם עוול. אז גם פה, יש לך חוק שאומר שאתה יכול להחזיר אחרי 14 יום, לא בשביל שתעשה את אור המהות, שתנצל את החוק הזה בשביל לרמות את חברות המסחר. זה צריך להיזהר בדבר הזה. זה הלכה שצריך לשים את הלב. עוד הלכה, מאוד מעניינת, יש הלכה שאומרת שאדם חייב להחזיר עבדה. אדם מצא עבדה, צריך להחזיר. מה הדין עם אדם, נגיד, רואה שנופל מחברו ארנק מלא כסף ברחוב השלשלת, בעיר העתיקה. כתוב, אם אדם איבד ארנק בשוק של נוכרים, כן? אז הוא מתייאש, אומר מישהו ייקח אותו, גם יראה תעודת זהות, גם יראה את הכתובת, גם יראה את השם, ייקח את זה לעצמו. אז הוא מתייאש, אבל למה זה לא של אותו בן אדם, ראה את זה יהודי, הרים את הארנק, מסתכל, יודע מי זה. ההוא התייאש, המעבד התייאש, אם המעבד התייאש, מהדין זה שלי. גם אם אני יודע של מי זה, זה שלי. כי הוא התייאש, זה כמו הפקר. אבל זה ישר וטוב. זה לא ישר ולא טוב. זה לא ישר ולא טוב. אז יש סיפור בגמרא על חכם אחד שפעם אחת שכר פועלים שיעבירו לו חביות של יין ממקום למקום. והפועלים סחבו את החביות, כמו של פעם, מחרס, חטפו מכה באיזה מקום, נשבר. השכר שלהם זה 100-200 שקל ביום. החבית שווה 2,000 שקל, הרבה כסף. אז הוא אמר להם, תשלמו לי. אמרו לו, אין לנו לשלם לך. מה זה אין לשלם? תשלמו לי, צריך, עשיתם לי נזק של אלפי שקלים. אין לנו. טוב, לקח את הסרבלים שלהם, שאיתם הם סוחבים את החביות, הלכו הפועלים הסבלים, תבעו אותו לדין. אצל רב, אמר לו, מה זה הדבר הזה? קורא לו, אמר לו, למה לקחת להם? שברו לי, עשו לי נזק. הוא אמר, תשלם להם, תחזיר להם את הסרבלים. מה זה דין? זה הדין ככה, אתה אמר לי? זה לא דין, מה זה? מה זה, הם עשו לי נזק. הוא אומר, מה זה? הם באו להעביר, לא, הם לא באו לשבור לך, הם לא באו להזיק לך, הם לא מזיקים. הם עשו את עבודתם, קורא את הקלה. אתה תחייב אותו לכל תקלה? זאת אומרת, כתוב למען, תלך בדרך טובים. אמרו, טוב, אבל שלא לא מזכור מזכורת. אמרו, תשלם להם את המזכורת של היום, שנאמר, ואוכל צדיקים תשמור. אמרו, זה דין? אמרו, זה הדין. הדין הוא להיות ישר. התורה אומרת, ועשית הישר והטוב. תהיה ישר. אל תשתמש בתורה לדבר הזה. יש למשל שאלה, שואלים אותי, זו שאלה שואלים אותי הרבה פעמים. מישהו הלך ברחוב ואיבד סיגריות, תחזיר לו? מצד אחד, אתה שמעת עבדה. מצד שני, זה מזיק. ניקח את זה יותר גרוע. אדם, יש לו חבילת סמים, הלך ברחוב ואיבד את הסמים. סמים זה דבר יקר. תחזיר לו? מה? יש גמרא אומרת, סיפור בגמרא. סיפור בגמרא, שלושה חכמים, רב ושמואל ורב אסי, היו בכניסה לאיזה בית. כל אחד חיבה את השני שייכנס. תוך כדי שהם עומדים שם, עובר שם החתול, ראה שם התינוק על הרצפה, התנפל על התינוק, נשך אותו, חתך לו את היד.
נפק רב ודרש. יצא הרב ודרש. חתול, מותר להורגו. ואסור לקיימו. ואין בו משום גזל, ואין בו משום השם עבדה לבעלים. הגמרא מסבירה, לא מדבר בכל חתול. יש חתולים נחמדים, לא מזיקים. אבל יש חתולים מזיקים. יש, כל, משפחת החתולים, כולם מכירים אותה. יש שם גם עריות ונמרים וכו' וכו'. חתול מזיק, סוג של חתול שהוא מזיק, כן? אין בו מצוות השבת אבדה. למה אין בו מצוות השבת אבדה? כי אם אתה מחזיר אותו, הוא ממשיך להזיק. דבר שמשתמשים בו לנזק, אין מצוות השבת אבדה. כן? ולא עוד, אלא כל המוצאו, הורגו. כל מי שמוצא אותו, מותר לו להרוג אותו. וזוכה באורו. הוא לא חייב להחזיר את האור לבעלים. אתה לא חייב להתאמץ. למה אם אתה חייב אותו, הוא כבר יגיד, מה, אני כוח תעסק עם הדבר הזה. כן? וכך הדין גם בשטר שיש בו ריבית. וכל דבר, כל חפץ המיוחד דבר איסור או דבר סכנה, לא צריך להחזיר שמחזיק ידי עוברי עבירה. כן? עד כדי כך, הדבר הזה הוא חמור. ויש לזה עוד הרבה, הרבה פרטים. אולי בהמשך, אם יהיה זמן, נמשיך. אני רוצה לדבר על דבר, הלכה, שהרבה פעמים נשאלתי עליה, וראיתי, כותב על זה הרב שפרן, מבנרבה כותב בספר שלו, דבר שכנראה גם הוא נשאלו, נחשב מומחה גדול בדיני ממונות, הוא כותב ככה, אין שום היתר לרמות את חברות הביטוח, והבל לחשוב, כי לאחר שלא יראה לו שום תקלה בבית או במוכנית כמה שנים, הרי שילמתי ביטוח חינם, שהרי שילם כדי להיות מבוטח, וקורה לפעמים שאדם עשה ביטוח, הוא המבוטח, אבל מישהו לקח את הרכב שהוא לא מבוטח, ונסע באוטו, ועשה תאונה, וזה עשרות אלפי שקלים, או אלפי שקלים, או מאה שקל. החברה לא יודעת מי נהג באוטו. הוא אומר להם, אני נהגתי. מותר? מותר דבר כזה? יאמר הבן אדם, אני שילמתי להם. אני כבר משלם להם 20 שנה ביטוח. לא לקחתי מהם שקל. פעם אחת אני מחזיר קצת, מה יש? זה גזל. זה גזל. אסור דבר כזה לעשות. תגיד, אבל הם מרוויחים. יכול להיות שהם מרוויחים. תחפש חברה שלא עושקת את הלקוחות. אבל זה לא מתאים לך לרמות אותם. לא מתאים לך לרמות אותם, אסור לך לרמות אותם. כן? עכשיו השאלה, אדם שעשה את זה, רימה את חברת הביטוח, דיווח מה שדיווח, קיבל מה שקיבל, שמע את השיעור הזה, אומר, וואו, אני לא רוצה לבוא לבית דין של מעלה, עם כזה תיק על הראש שלי, אני רוצה להחזיר לחברת הביטוח. אבל הוא מפחד, שאם הוא יחזיר לחברת הביטוח את הכסף, היא תתבע אותו למשפט, רימית אותנו. הוא אומר, אני מוכן לשלם, אבל למה שיתבעו אותי, ישימו אותי בכלא, ייתנו לי כנסות, לא יודע מה יעשו. אז יש הלכה שנקראת תקנת השבים. מה זה תקנת השבים? תקנה שחכמנו עשו כדי שבן אדם ירצה לחזור בתשובה. כך כתוב בהלכה, תנו רבנן, הגזלנים ומלווה בריבית שהחזירו, אין מקבלים מהם. גזלן שהחזיר את הגזלה, אל תיקח ממנו. והמקבל מהם, אין רוח חכמים נוחה ממנו. אמר רבי יוחנן, בימי רבי נשנית משנה זו, דתניה, מעשה באדם אחד שביקש לעשות תשובה. אמרה לו אשתו, ריקה, אם אתה עושה תשובה, ואתה מחזיר כל מה שגנבת כל ימי חייך, אפילו אבנת שלך אינו שלך, החגורה שלך לא שייכת לך. אפילו החגורה לא שייכת לך. כן? ונמנע, ולא עשה תשובה. אם הוא לא עשה תשובה, עכשיו הוא, מה הוא יעשה? ימשיך לגנוב.
באותה שעה אמרו, הגזלנים ומלווה בריבית שיחזירו, אין מקבלים מהם. יבוא הגזלן, יחזיר את האבנט שלו, יגיד לו הבן אדם, אתה יודע מה? אתה חוזר בתשובה, כך שיש לך. והמקבל מהם אין רוח חכמים נוחה ממנו. זה נקרא תקנת השווים. זאת אומרת, אם אתה רוצה לעשות תשובה, מחפשים לך פתרון. אז אם אדם רימה את חברת הביטוח, ורוצה להחזיר, מה שהוא יעשה, ישים את הכסף במעטפה, יתקשר לחברת הביטוח, יגיד, לא משנה איך קוראים לי, אני רוצה להחזיר לכם מה שגנבתי, כך וכך עשיתי, אני רוצה להפקיד בחשבון שלכם את הכסף, זהו, מפקיד, אף אחד לא יודע מי הוא, אף אחד לא יודע מה הוא, כן? ככה הוא ניצל משלם את הכנס. הוא משלם, אבל אותו דבר עם אדם, קורה לפעמים אנשים, שואלים אותי, אדם נסע ברחוב, שרת מכונית, כן? הוא, אנשים מפחדים היום, נשים פתק על המכונית, שרת חתם מכונית, תקבל תביעה אחר כך 5,000 שקל, כולה עשיתי שריטה של 100 שקל, אתה רוצה 5,000 שקל, אנשים לפעמים מנצלים את זה, מה תעשה? וזה שהוא מנצל, זה לא פותר אותך מלשלם. איזקת תשלם. איזקת תשלם. אדם צריך לשלם את הכסף בלי שיעשקו אותו. איך עושים את זה? תבדוק כמה זה עולה, תכניס לו למעטפה עם כסף לאוטו. כן? צריך לשים לב להלכה הזאת. רוצה להזכיר עוד הלכה, איזה הלכה שאנשים לפעמים נכשלים בה. לפעמים אנשים הולכים לסופרמרקט. קונים כל מיני דברים, כולל ממתקים, סוכריות, זה, זה. הבן אדם רעב, רוצה לאכול בדרך איזה ארטיק. זה אומר, אני אגיע לקופה, אני אשלם. הוא מגיע לקופה, אומר לקופאית, הנה תוסיף לי עוד שני ארטיקים שאכלתי בדרך. מותר או אסור? אין, אדם אני משלם, מה הבעיה? מה ההלכה אומרת? זה גוזל שלא מדעת. גם אם אדם גוזל ומשלם בסוף, הוא נקרא גזלן. יש פסוק ביחזקאל, חבול ישיב, רשע, גזלה ישלם. גם אם הגזלן מחזיר את מה שהוא גזל, הוא נקרא רשע. למה לך לקרות רשע לפני המקום? כי לא אכלתי להתאפק 10 דקות? תתאפק 10 דקות. מה הבעיה? אתה חייב לאכול? מה, חייב לאכול עד שתגיע לקופה? לא יכול להתגבר על הלא לאכול? אסור לך לאכול לפני שאתה מגיע לקופה. זה לא שלך. לא שלך. לא שלך. איך אתה אוכל מה שלא שלך? על פי הלכה, עד שלא עשית קניין, זה לא שלך. זה שאתה שם את זה בעגלה, זה לא שלך. הראיה, אתה לא רוצה, אתה מחזיר. אתה בא לקופה, חסר רק כסף, אתה מחזיר. זה לא שלך. אדם צריך לדעת את ההלכה הזאת, שאסור אדם לקחת מה שלא שלו, אף על פי שהוא מתכוון אחר כך לשלם. אסור גם לאדם להזיק לחברו, אם אחר כך הוא מתכוון לשלם. יש איסור על פי הלכה להזיק. אסור. אסור לך להזיק, גם אם אתה מתכוון אחר כך לשלם. אין שום יותר. אין שום יותר הדבר הזה לעשות. ולא עוד, אלא גם, יש הלכה שאומרת, אנשים לפעמים טועים בזה. הלכה אומרת, כל הגונב, אפילו שווה פרוטה, עובר עליו דלא תגנוב, וחייב לשלם, אחד הגונב ממון ישראל, או ממון גויים, אחד הגונב מגדול או מקטן. זה שאדם גונב, גם אם הוא מחזיר אחר כך, הוא עובר על איסור לא תגנבו. כלפי זה שאמרנו בסופרמרקט, כן? וההלכה אומרת שאפילו גם לגנוב ממון של גויים אסור. כן? וכותב הבן איש חי בכי תצא, שגזל גוי יותר קשה. למה? זה ודאי לא ימחול. ועוד דגורם שהשר של אקום גונב וגוזל שפע קדוש הנספה לישראל מלמעלה, מידה כנגד מידה. הוא אומר, זה גם בשמיים עושה חילול השם.
בא השר שלו גויים, הוא אומר, תראו, היהודי הזה גונב גם. הוא גונב שקל, הוא עשה כל העוול שבעולם. העיניים של הגויים על זה, תראו מה קורה היום. גוי יניח מטען חבלה, זה מותר לו, יורה טילים, זה לגיטימי. בלונים ששורפים שדות, זה בסדר, זה הכל בסדר. יהודי יחזיר, או, כל העולם קופץ ורואה שחייזתם. ככה מקטרגים על עם ישראל, מחפשים אותנו. מחפשים אותנו. מחפשים, צריך לדעת את זה. כן? אז אומר, הבן איש חי צריך מאוד להיזהר כדי שלא יהיה קטרוג על עם ישראל. וכותב על זה באר הגולה בחושן משפט, ואני כותב זאת לדורות. ראיתי רבים גדלו והשירו מטעות שטעו לגוי ולא הצליחו, ונכסיהם ירדו לטמיון ולא הניחו אחריהם ברכה. כמו שכתוב בספר חסידים, סימן תפתפר של עין דלת, ורבים אשר קידשו השם והחזירו טעות גוי בדבר חשוב, גדלו והשירו והצליחו והנוחו יתרם לעול עליהם. כך כותב באר הגולה חושן משפט סימן שין ממחת. למה זה? כדי לדעת שצריך להיזהר לא לגוע בגזל גוי. גזל גוי אסור, כן? אבל זה צריך להיזהר. אני אספר לכם מעשה. פעם אחת היינו נותנים כשרות לשמן זית שעושים אותו גויים בגליל. וכל פעם שהיו, אז אם אנו באים לבדוק שאין אורלה, שאין זה, שזה גם לא גזול, מאיפה אתה לוקח את השמן? גזול, היה גזול, היה לא גזול, מאיפה אתה לוקח את הזיתים? והיינו בודקים אותם. פעם אחת, אותו גוי, בא ואמר לנו, אני, הנה יש לי פה שדה, זה אני כותף מפה. שאלנו אותו, שלך? הוא אומר לי, בטח שלך, בטח שלי. אמרנו, איך שלך? אמר לי, מה זה איך שלנו? כל הארץ שלנו. כל הארץ שלנו? איך נהיה שלך, אני אומר לו? אומר, רק שאתם הגעתם היהודים, זה הכל שלנו, באתם, אתם גנבתם, הכל שלנו. אני אומר לכם ככה, היה לא סיפור מעשיות, סיפור שהיה מעשה איתי. אז ההלכה היא, אם כבר מדברים על מה שמותר, אז ארץ ישראל מוחזקת לעם ישראל. וכך כותב בשו"ת רש"י, שהוא מסר בתשובת הגאונים, שמי שאין לך כל אדם, כל אחד ואחד מישראל, שאין לו קרקע בירושלים. שהרגויים שהחזיקו בה ולכדוע, אין להם חזקה. כי קרקע אינה נגזלת ואינה נכנסת לעולם. מה זאת אומרת אינה נגזלת? אם אדם גוזל מטלטלים, אז הם הופכים להיות של הגזלן, רק הוא חייב תשלם את הכסף. נניח אדם, גזל כבשה. כן? הכבשה הופכת להיות של הגזלן, כי הוא לקח אותה, היא מתמות, אז היא מתה לגזלן, והוא חייב לשלם לבעלים את הערך של הכבשה. כן? אבל קרקע, היא תמיד נשארת ברשות בעליה, גם יבוא מישהו, יתקע איזה ברזל, יכתוב, השדה של אחמד. זה לא הופך להיות של אחמד, שייכת השדה של משה. במטלטלים, הכבשה שנגזלה הופכת להיות של הגנב שגנב אותה. כן? והוא חייב לשלם כסף, אבל בקרקע אינה נגזלת. זה מה שאומר רש"י בשו"ת, שלכל יהודי יש חלק בארץ ישראל, וארץ ישראל בחזקתנו עומדת לעולם, אף על פי שאין לנו שם שום שלטנות. בזמן רש"י, בזמן מסעי הצלב, לא היה ליהודים שום שלטון בירושלים, בארץ ישראל בכלל. אף על פי כן אומר, זה שייך לכולם, אותו דבר יש בשו"ת מהר"ן מרוטנבורג, הוא כותב בשם רב נחשון גאון, אחד מהגאונים, אותו דבר, כן? שקרקע אינה נגזלת ובחזקת ישראלי, וארץ ישראל נקראת על שם ישראל, ואפילו בזמן שישראל שרויים על אדמתם, אין להם רשות למכור לצמיתות, שנאמר, והארץ לא תמכר לצמיתות, כי לי הארץ, ועתידים אנו לחזור עליה ולירש אותה. זה תשובות שנכתבו לפני, מר"ן מרוטנבורג, זה יש. מאות שנים, 800 שנה. לפני 800 שנה הם כבר כותבים, אנחנו נחזור לירושלים, אנחנו נחזור לארץ ישראל, ארץ ישראל שלנו. מה שהם לוקחים זה לא שלהם באמת.
ולכן, לא תמיד כשגוי אומר זה שלי, זה שלי. זה לא שלו, תבדוק אם זה שלו. תבדוק, אנחנו יודעים מה קורה בנגב, משתלטים על קרקעות, אני אומר לכם, אני ראיתי מה קורה בגליל, משתלטים על קרקעות, זה שמישהו בא והשתלט על קרקע וישב בה, היא לא הופכת להיות שלו. ואם הוא נטע בעץ, אז מה ההלכה אומרת? ההלכה אומרת שמי שיורד לתוך שדה חברו שלא ברשות ונטעה, כן? יכול בעל השדה לומר לו, תעקור את העצים ותצא החוצה. כן? ואם הוא לא עוקר את העצים, זה של הפירות שייכים לבעל השדה, לא למי שנטע שלא ברשות. צריך להכיר את ההלכות האלה, הלכות חשובות. יש עוד הרבה הלכות שקשורות, אני אומר לכם הלכות שבדרך כלל אנשים שואלים, יש שאלה מפוצה, יש נקרא הלכות מתווכים, הלכות שדכנים גם כן, הלכות מתווכים, לפעמים אתה מגיע למתווך, הדבר הראשון שאתה עושה עם מתווך, הוא מחתים אותך, שכל מה שהוא אומר לך, שלם 2%. טוב? יש שאלה שאני שאלה, אמרתי לכם פשוט רזי משפט, ראיתי אותה כתובה. אדם בא למתווך, הכתים אותו, אמר לו 20 מקומות. כן? מגיע הביתה, אמר לאבא שלו, אני מחפש דירה, אמר, תשמע, השכן רוצה למכור את הדירה. הולכים, והדירה, דירה יפה, רוצים לקנות, הוא מסתכל ברשימה, הדירה מופיעה ברשימה, האם הוא חייב לשלם למתווך או לא? הוא חתם. מביא פתחי תשובה בשם שוט שב יעקב, אומר שרק כאשר האדם הלך לדירה בגלל המתווך, אז אתה משלם לו. אבל אם הוא לא הלך לדירה בגלל המתווך, אתה לא משלם לו. אז יש כאלה מתחכמים. הוא שמע מה המתווך, הלך לדירה, ראה אותה מצא חן בעיניו, אבל לא רוצה שלם 2% מתיווך, מה הוא עושה? הוא אומר, אני לא רוצה את הדירה. עובר כמה חודשים, בא הדירה, קונה אותה. זה לא נכון. פה הוא גוזל את המתווך. הרי למה הלכת לדירה? בגלל המתווך. זה שעבר זמן, לא פותר אותך מלשלם. במקרה הראשון, שבו אתה לא הולך לדירה בגלל המתווך, המתווך גם התלבש על הדירה, הוא פרסם אותה במקום, אתה ראית את הפרסום, שמעת ממקור אחר, לא בגללו הלכת, אתה לא משלם לו. אבל אם בגללו הלכת, גם אם זה אחר זמן, אתה צריך לשלם לו. אנחנו מזכירים את ההלכות האלה, יש עוד הלכה שהיא לא נוהגת בימינו. יש הלכה מספרת, שכתוב, מי שהלך בשוק ומסתבר לו שהבגד שהוא לובש הוא כלאיים. כלאיים דאורייתא. כתוב שהוא קורע את הבגד, אפילו בשוק. למה? אין חוכמה ואין עצה ואין תבונה נגד השם. בכל מקום שיש חילול השם, אין חולקים כבוד אפילו לרב. אתה לובש בגד שעטנז, איסור דאורייתא? לא מכובד? לא מכובד. תקרא את החוצה גם, זה לא מכובד. כן? מהדין, גם אם אתה רואה שחבר שלך לובש חולצה שהיא שעטנז, אתה יכול לקרוא לו גם כן. האם זה להלכה למעשה? אומר החזון איש, שבימינו, אם תעשה דבר כזה, זה יהיה חילול השם. זה ייראה להם כמו מעשה השחתה ואלמות, שכל מה שאנחנו, הלכות נאמרו, אלא בשעה שזה תיקון העולם. אבל אם אתה תעשה דבר כזה היום, אין בזה תיקון עולם, ועלינו להחזירם באבותות האהבה ולהעמידם בקרן אורה, במה שידינו מגעת. כן? ולכן יש סיפור בגמרא על זה. בגמרא סיפור על רב אחד, גמרא מספרת מעשה.
אומרת, למה הראשונים היה מתרחש להם ניסים, איך שהם מתפללים היו נענים, ואנחנו לא זוכים. אומרת הגמרא, מפני שהראשונים היו מוסרים נפשם לקידוש השם. ואנחנו לא. הגמרא מביאה סיפור לרבדא בר אבא, שפעם אחת ראה גויה אחת הולכת עם בגד לא צנוע. ברחוב, חשב שהיא יהודייה, אמר לה, גברת, חוצפה, מה את לובקת, בגד לא צנוע, קרא אותו ממנה. הגלה המילתה, שהיא הייתה גויה, טבע אותו בבית דין, חייבו אותו לשלם 400 זוז, 400 זוז, זה המון. בזוז אתה יכול לקנות כדי, כמה זה 400 זוז, פה, כן? אמר לה, מה שמך? אמרה לו, מתון. אמר לה, מתון, מתון, שווה 400 זוז. הפשט הוא, יש פה משחק מילים, מתון זה 200, כן? אבל מתון זה גם מתינות, נכון? אז מתינות שווה 400 זוז. אז הוא טעה אותה, לכאורה אותה, נכון? הוא אומר לעצמו, לא הייתי מתון, שילמתי 400 זוז. אבל הגמרא מביאה את זה כדוגמה, ובא לומר, שבזכות זה שהוא היה קנאי לכבוד השם יתברך, אז תפילתו הייתה נשמעת, ואנחנו תפילתנו לא נשמעת. אז זה טוב או לא טוב? את זה שאל אותי אבא כשהייתי ילד. אל הסיפור הזה עצמו. אמר לי, נו, הוא עשה טוב או לא עשה טוב? אז לפעמים אדם עושה טעות לשם שמיים. אבל באמת, בער בו קנאת השם, אבל הוא לימד אותנו שצריך לעשות את זה. אתה רוצה באמת שנשים תלכנה בצניעות? לא זה שתקרא בגדים. אלא בעבותות אהבה. זה הדרך, להמשיך אותם בעבודות אהבה. וזו הדרך הנכונה. אז באמת הרבה הלכות צריך ללמוד לדעת שצדק, צדק תרדוף. את הצדק רודפים גם בצדק. לא בשביל צדק תעשה עוול, אלא התורה מלמדת אותנו גם לעשות צדק בצדק. למען תחיה וירשת את הארץ, כדי שנזכה באמת לירשת את ארץ ישראל, שהרי כל התפקיד שלנו, הוא לעבור, לעשות מציאות של נהרו אליו כל הגויים, כדי ללמוד מאיתנו אורחות צדק ומשפט. אז ברוך השם, היום העולם, מי שלא שם לב יכול לראות את זה, אבל העולם תיקן את מערכת המשפט שלו, שהייתה מאוד קלוקלת, וקירב אותה לאורחא דמיימנותא. היום מערכות המשפט העולמיות הרבה הרבה יותר קרובות לדיני תורה ממה שהיו לפני 1,000 שנה או 2,000 שנה או אפילו 100 ו-200 שנה. הרבה הרבה יותר קרובות, אפשר להוכיח את זה פעם, אני עזר השם פעם יכתוב על זה ספר. אבל זה באמת דבר שזה דבר פלא הדבר הזה. רק לראות אותו, מי שרואה אותו בעיניים זה דבר פלא. אבל זה מה שההלכה אומרת. שכשיבנה בית המקדש יבואו כל האומה, כל אומות העולם ונהרו אליו כל הגויים ויאמרו לכו ויורונו מדרכיו ונלכה באורחותיו כי מציון תצא תורה ודבר השם מירושלים. יבואו כל הגויים ללמוד מירושלים אורחות משפט, אורחות צדק, אורחות יושר. מה זה המשפט הנכון? מה זה הצדק הנכון? מה זה... אז קיבלנו את ארץ ישראל כדי שנזכה מתוכה לעשות אור לכל הגויים. תלמד אותם אורחות צדקה ומשפט. לכן, אם אנחנו לא שומרים אורחות צדקה ומשפט, אנחנו מפסדים את הארץ. אם אנחנו עושים צדק, צדק תרדוף, זוכים ולמען תחיה וירשת את הארץ, אשר השם אלוקיך נותן לך, יהי רצון, נזכה לראות את עם ישראל, כל עם ישראל, חוזר, מתקבץ מארבע קצוות תבל, ומתוך כך נזכה להשיב השופטנו כבראשונה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי חכה בעלי תורה משפט שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו את דין תורה ויעביד.